חסם שיכול לעשות את כל הפעולות, וטוב שכך. אבל אז מסתכלים לראות אם יש התנהגויות סיכון, אם הוא לא חושב, הוא יכול לרוץ לכביש, אם הוא יכול ברגע שהוא צריך להשגיח עליו, אם הוא לא יכול ללכת לבד לבית הספר. לא, אתה יודע, גם הבן שלי לא הולך לבד לבית הספר, אבל אני מדברת מעבר. זאת אומרת, אם יש סוגיה שצריך להשגיח,